טריק טלפתיה עם קלפים. מה צריך? קחו חבילת קלפים המונחת בתוך קופסה נשלפת. בחרו 10 קלפים אקראיים ולימדו את הסדר שלהם בעל פה. לאחר מכן החביאו את הקלפים שבחרתם בין הקופסה לעטיפה. הקפידו לא לסגור את הקופסה עד הסוף. אל דאגה, הקלפים לא ייפלו ולא יתגלו, מאחר שדופן הקופסה תומכת בהם. כעת הוציאו את שאר הקלפים מן הקופסה ובקשו ממתנדב לערבב אותם היטב. בקשו ממנו לחזור ולערבב, חזור וערבב, כדי שהצופים יהיו בטוחים שהקלפים יתערבבו היטב. סגרו את הקופסה עד הסוף והוציאו ממנה את כל הקלפים, כולל אלה שהיו מוסתרים קודם. התרכזו היטב ולהפתעת כולם תצליחו לנחש את הקלף הראשון בערימה, וגם את השני ואת השלישי. שימו לב כמה קלפים ניחשתם. להזכירכם, אחרי הקלף העשירי כבר אין לכם מושג.